אני רוצה לתת המלצה חמה מאוד לווילת המלך שלמה. אני רוצה להמליץ בחום על וילת המלך שלמה. חופשה חלומית. עם פני, בעלת הווילה, אישה מתוקה, נחמדה, נעימה, שאכפת לה ודואגת להכל, כל הזמן. בעלי דירה, בעלי וילה מקסימים. הבעלים, איתי ופני, הם מהממים. אנשים מאוד חמים, אכפתיים. עם וילה מפנקת שנותנת את כל מה שאתה רק מחפש במקום אחד, בלי להתאמץ. אחלה וילה, מקום מאוד נעים, מרווח. מקום נקי בצורה בלתי רגילה. אחד המקומות הכי נקיים שראיתי. אווירה מאוד כיף. במקום פסטורלי עם נוף מדהים, קרבה למלא אטרקציות, גם לילדים, גם למבוגרים. המטבח מאובזר ברמה הכי גבוהה שיש. נקי מאוד, וואלה, מומלץ בחום. אתם לא תתחרטו. אני ממליץ מאוד מי שרגע מתלבט, בלי לחשוב פעמיים, קדימה ולהזמין. מקום חלום. בהחלט מומלץ להגיע לכאן.